שלום לכולם. בהמשך למה שכתבתי על הרב שווי שהייתי כמו בן בית אצלו, נזכרתי באיזה אפיזודה מעניינת שהייתה לי איתו שקשורה לתפילין. לפני הרבה שנים באתי למישהו ואמרתי לו, אתה יודע שיהיו כאלה שיבכו בשמיים, הם יבכו מזה שהם לא הניחו תפילין. אומר, יכול להיות? אמרתי, כן, אנשים יכולים להיות צדיקים גמורים שבמשך שנים ארוכות הניחו תפילין ולא פספסו אף פעם. וכשמגיעים השמיים, אז שואלים אותם, רבנו תם ניגש אליהם ושואל אותם, הנחת תפילין לרבנו תם? אז יגיד לו, אבל לא ידעתי, לא אמרו לי. אוי וי, אוי וי, אוי וי. ואז יתחיל לבכות. וחשבתי על זה, ועוד אני חושב, אז הוא אומר לי, רגע, על מה אתה מדבר? יש לא רק רבנו תם, יש ארבע זוגות, יש עוד שלוש זוגות שלא, יכול להיות שלא מניחים אותם. אמרתי, על מה אתה מדבר? איזה זוגות? אז הוא אומר, מה, לא שמעת? אמר, לא שמעתי. אז הוא אומר לי, כן, יש את שימוש הרבה ורעבד. אמרתי לו, מה? מה זאת אומרת? בוא'נה, אז אני קרקפת גם אני בעצמי. אמרתי, לא, זה לא יכול להיות. אני הולך עכשיו לברר את הנושא הזה. הלכתי לזמרוני, ישבתי איתו. אמרתי לו, זמרוני, מה זה, אף אחד לא אמר לי כלום על הדבר הזה. אז הוא אומר לי, מה, לא ידעת? אני הרבי דיבר על זה פעם בתפשינון, אני חושב, הוא אמר לי, תפשינון א', על ארבע זוגות תפילין. ואז שאלתי את הרבי, מה עושים? אני רוצה להניח ארבע זוגות. אז רבי אמר לי לשאול בעצת משפיע, והמשפיע אמר לי שאני יכול לעשות את זה. ואם אני זוכר בדיוק איך שזה היה, ואז רכשתי ארבע זוגות. אז אמר, טוב, רגע, ואני יכול לרכוש? אז הוא אומר לי, כן, תלך לכפר, שם אחד מהסופרים, יכתוב לך ותעשה. הלכתי והזמנתי. אמנם לקח זמן עד שגייסתי כסף, אבל הזמנתי. ואז יום אחד לקחתי את התפילין האלו, בפעם הראשונה, אני זוכר, תפשין סמך אצלי זה היה. ועליתי איתם למטוס, הגעתי ל-770, ואני הייתי בן בית אצל הרב שווי. הלכתי לישון, והייתי מאוד עייף מהטיסה, וקמתי למחרת בבוקר, ואמרתי לרב שווי, תשמע, כבוד הרב, אני מניח כבר, הנה התפילין שלי, ואני מניח אותם, אני אתחיל להניח עכשיו, מעכשיו, ארבע זוגות. אז הוא אומר לי, הוא התעניין ככה בעדינות, נחמד, הוא אומר לי, אתה עושה את זה כל יום? אז אמרתי לו, כן, כבר כמה ימים, לא אמרתי לך, אבל מאז שנחתתי אני כבר כמה ימים עושה את זה. ואז אמרתי לרב שווי, יש לי בעיה עם עצמי, אני לא חשבתי על זה בהתחלה מרוב התלהבות, אבל אני לא בדרגה הזאת. איך הגעתי לזה? הגעתי לזה בגלל שהסברתי למישהו על תפילין, והגענו למסקנה שאני גם בעצמי קרקפת בנושא הזה, ואני רוצה להשיג את התפילין ולהניח את התפילין. ומה אני אעשה? אני מניח אותם, ואני לא יכול ללכת טרוורס, ואני לא יכול להפסיק. ומצד שני, אני לא ברמה הזאת. והתחלתי לבכות. מה אני אגיד לכם? אולי רבע שעה, 20 דקות, בכי. לא יכול לעצור. אז הוא ניגש אליי ככה בסלחנות, ואומר לי, זה היה בסלון שלו שם. הוא שם עליי את היד, ואומר לי, אל תבכה. זה בסדר. אם אתה מרגיש את ה... שאתה רוצה לעשות את זה, אז אפילו אם אתה לא במדרגה הזאת, אבל תניח, מה יכול להיות? תניח, טוב לך, תניח אותה. זה הרגיע אותי, המשכתי. אחרי כמה ימים אמרתי לו, כבוד הרב שווי, אולי כבודו ככה גם... יפסיק להיות קרקפתה. אז הוא יסתכל עליי וחייך ואומר לי, אולי מחר.
מחר, בעזרת השם, פעם אחת, בלי נדר, בלי נדר. ובאמת למחרת הוא עשה מה שצריך כנראה את ההכנות, והניח פעם אחת, ארבע זוגות. הוא שאל אותי מה, רצה לדייק בסדר, כי מרוב התרגשות הוא לא... אבל ראינו שהוא באמת יודע, ושם אותם לפי הסדר, וככה זכור לי, ככה זכור לי הרב שווי. פעם אחת, בלי נדר. ואחרי זה חשבתי לעצמי, אולי מי שבא לו ומרגיש, אז פעם אחת ככה לצאת מקרקפתא, אבל בדקס, דדקס, דדקס. אפשר לקרוא לזה קרקפתא, אבל היות והרבי דיבר על העניין הזה של בתשנ"א, שזה השלמות של הנחת תפילין, ועם הכוונה וכולי, אז כדאי אולי פעם אחת באופן של... לא, בסופו של דבר, מה אמרו לנו? אמרו לנו שצריך להכין את עצמנו לקבלת משיח צדקנו בפועל ממש. אז הנה, יש בזה פה פועל ממש. חי המלך.